קאיה? קאיה? מה, עדי? מחפשת רחם? לא, גיא, אתה לא תאמין את מי עוד מצאתי בכתב האישום. את קאיה, הכלבה שמשפחת נתניהו אימצה. עדי, לא הבנתי. את רוצה להגיד לי שהם באמת הכניסו גם את קאיה, הכלבה, לכתב האישום? כן, הנה, תראה, סעיף 175. דרישה לפרסום כתבה על אימוץ הכלבה קאיה על ידי נתניהו ובני משפחתו. הדרישה נענתה? תשמעי, עדי, הפרקליטות עשו עבודה יסודית, לא השאירו אף אחד בחוץ. בכל זאת, הכלב הוא ידידו הטוב של האדם, וקאיה היא בכלל סלב על. אבל תראי שנייה. אני פותח את הוויקיפדיה, ואני רואה כאן יש ערך לכל אחד מהכלבים של נשיאי ארצות הברית, וגם לקאיה יש ערך משלה. אז מה הידיעה המרעישה כאן? תבין, מדובר בהודעת יחסי ציבור רגילה, המופצת לכל כלי התקשורת. במקרה הזה מדובר על אימוץ כלבה מבוגרת, שבין השאר בא לעודד אימוץ בעלי חיים. זה התפרסם בוויינט, ב-NRG, מעריב, ישראל היום, מאקו, וגם בוואלה. פשוט לא יאומן. כתב האישום נגד בנימין נתניהו גורס שהוא העביר מעל מיליארד שקלים לידי שאול אלוביץ' בין היתר כדי שבאתר וואלה יכתבו על כך שהם ימצאו את הכלבה קאיה? תשמע, זה פשוט מגוחך. הודעת הדוברות רגילה שהופצה בכל כלי התקשורת הופכת להיענות חריגה. ואני רוצה להזכיר לך שבמשך השנים עלו פרסומים נוספים על קאיה. למשל כשקאיה נשכה אורחת ואפילו כשקאיה עשתה קאקי. וכל הידיעות האלה זכו לפרסום בכל כלי התקשורת. טוב, תראה, נתניהו בסך הכל אימץ כלבה מבוגרת, זה לא שהוא הציל טוקי.